never play. אפשר לשמוע ברוכים בדרכים בכל סוף שבוע כמה נדבר על הדרך למנוע ונמשיך למהוג כאילו כלום לא ידוע מדוע כל אירוע לא נחשב כמו פיגוע סתם עוד הרוג או פצוע וכמו שזה בא זה הולך המשלם את השפה נושך ומושך אבל אנו כאן להזכיר לכולם שהגיע הזמן כבר לפתוח הגרף לא יורד הוא עומד על 20 הרוגים בכל עוד יום ועוד אחד נעשה משהו בנידון לא נתאם בין הרשויות